בביבי. הסיפור על שריפת הפסל של בן גוריון מספר סיפור לא קטן על מה שנהיה מאיתנו כחברה. כשנודע, כשפסלו של בן גוריון בחוף הים בתל אביב הוצת, מיהרו להאשים את עורך הדין אילן בומבך ואת הביביסטים שבועטים במגילת העצמאות. נו, לא חיכו לעובדות. מחלקי הציונים ממש לא חילקו לעובדות. אפילו אורנה ברביבאי, שמתמודדת על ראשות עיריית תל אביב, מיהרה לצייץ כשהיא מצולמת ליד הפסל, את הפסל שרפו, את הרוח והערכים הדמוקרטיים לא יצליחו להרוס לנו. זמן קצר לאחר מכן גילו מצלמות העירייה שמדובר בדר רחוב שלא נדע הומלס שהחליט להציט את הפסל. אחר כך התברר ששמו בכלל מוחמד זד, ומעצרו הוא ערך בארבעה ימים. מאז דיממת הלכות. לא סליחה, לא טעינו, לא המצאנו, לא הסיפור היחידי. ויש עוד אין ספור דוגמאות לכך. אחד מהאירועים המטורללים. רגע, שנייה. זכות הדיבור. לא אתה צריך. הנציג של בן גוריון. הנציג של בן גוריון. הנציג של בן גוריון בפאנל. אגב, שלחה לי מישהי. אני גאה להיות נציגו, קטונתי. שלחה לי מישהי את הפסל שלו, ששמו עליו דגל של אש"ף, והיא צלצלה אז לעירייה, זה היה בזמן ממשלת השינוי, והיא צלצלה לעירייה והתעלמו מזה, כמובן. מי זוכר את זה? היא שלחה לי את הצילום שהיא צילמה. אני מסכים שהיה פה עסקת מסקנות חפוזה, לא לגיטימית, לא טובה. כל מי שצייץ את זה ראוי שימחק ויחזור בו. בסדר, זה צריך להגיד את הדבר הזה. אני חושב שאנחנו... זו לא הסתה. אנחנו בימים... אני אמרתי עכשיו את מה שאת לא מסוגלת להגיד. רגע, הוא ישתמש במילים שלך. וזה לחזק את האמירות. כל הזמן משתמש במילה הזאת, נגד אנשים מהצד השני שמדברים דבר וחצי דבר, או שלא טוען את הרוח שלו. אני עכשיו אמרתי שאני מגנה את מי שישר הסיק מסקנות, ואני מציע לו למחוק את הדברים שהוא כתב. זה הדבר הכי חשוב שצריך להגיד על הדבר הזה. נכון. אנחנו באווירה קשה. נכון. באמת באווירה קשה. צריך לא להיחפז למסקנות. וצריך לא להיחפז, וצריך לנסות ליצור מציאות שבה לא נגיע למסקנות האלה כוח מהר. כן. לא, אבל מה שמבאס, שכשגילו שזה לא איזה ביביסט הזוי, מוטרף, שרף את הפסל כי הוא רוצה לשרוף את המגילה כדי להצדיק את כל המסע, אז פתאום לא דיווחו על זה. לא, יש את האופציה הילה שמדובר בערבי שראה את בומבך מול אסתר חיות. ואמר, אני חייב לשרוף את... לא, מה שמדהים פה... רגע, מוסי, לפי הסדר. שבוע עושים לאנשים כמוני, וכמו כנרת, פטריוטים, קמפיין על הראש כאילו אנחנו נגד המגילה. רגע, נגד המגילה. שנייה, נגד המגילה. נגד דוד בן גוריון. זה פשוט, אתם חוגגים על הדבר הזה. אז עכשיו אתה כאילו באמת מה שכנרת מנסה להגיד לך, אתה מאוד מאוד מעודן, אבל קח אחריות על כל הקמפיין. בסדר, הוא אמר בדרכו. אני לוקח אחריות על כל הקמפיין. על הכל, על כל הקמפיין. מה אתה רוצה, הוא פנליסט? יש הסתה מטורפת מעבר לזה. היה הוא פנליסט שיודע לתקוף אותנו כשאנחנו לא יוצאים נגד ולא אומרים, אוי אוי אוי, הסתה, זה שבן אדם אמר שלום. רגע, אבל אתה בעד המגילה. בעד המגילה. היא לא אומרת את מה שאתה חושב שהיא אומרת. אתה בעד מדינת ישראל תקיים שוויון זכויות מדיני וחברתי לכל אזרחי לאומה. על פי חזון, על פי חזון נביאי ישראל, מדינה יהודית, מדינה יהודית, מדינה יהודית, מדינת ישראל תהיה נאמנה במגילת האומות המאוחדות של האו"ם. מוסי, יש דברים שאני מסכים איתם ודברים שאתה לא מסכים איתם. רגע, לא אמרת לי על הפסל, סליחה. רגע, לפני הפסל. לא, סליחה, לא אמרת לי על... אני מסכים עם הדברים של רם. אני מסכים, גל. בכלל, צריך להתאפק, לא למהר להשאיר. אף אחד, בשום מקרה. כן. מה שהדבר הבעייתי הוא שאין הפקת לקחים גם בקרב אנשים שממהרים להגיב. הרי רק לפני כמה ימים ראינו תצלום של אלוף פיקוד המרכז. במדי נאצים. מדי נאצי, והייתה התנפלות על ההסתה הימנית. ובסוף מסתבר שזה פרופיל איראני, וזאת הייתה הודעה רשמית של שירות ביטחון כללי. והאנסים בקפריסין לא אמרו שזה ביביסטים בהתחלה, רצו עם אנשי תקשורת. ואז הבינו שזה ערבים, התקפלו להם חזרה. אבל גם זה לא איזה צייצנים. אוי, אבל איזה שטיר. רגע, כנרת עוד לא דיברה. קדימה. זאת אומרת, היא הפריעה לכם תוך כדי דיבור, אבל היא לא עוד לא נגיד לך משהו, מוסי. אתה יודע מה הבעיה שלך עם מגילת העצמאות? יהודית. שהיא מכירה בזכות של היהודים על ארץ ישראל. יש לך בעיה מאוד רצינית על זה, אתה יודע למה? שבוע, אתה עושה איזה קמפיין. אתה לא מכיר בגבולות. איזה קטע. אני אגיד את מה שאני חושבת, גם אם זה מפריע. אבל למה את עושה קמפיין על מדינה יהודית? רגע, אבל חבר'ה, באמת, זה לא מכובד. לא מכובד. עליה אני אומרת, ואל תפריעו, תודה. זו הבעיה מספר אחת שלך. הבעיה השנייה שלך זה יהודית. יהודית ודמוקרטית. הבעיה השנייה, לא כתוב שם דמוקרטית. זה חזון. אני לוקחת את הצמד של כל הזכויות וזה, ופלה בלה בלה.
ושני, שלישית, זה החזון של נביאי ישראל. כל זה ביחד, אתה רוצה לברוח מהמגילה. לא עם זה ולא עם זה ולא עם זה. ושתי נשים, רק שתי נשים חתמו על המגילה. רק שתי נשים. היא פשוט לא יכולה להיות חוקה. מוסי, אני... רק בוא נגיד ככה. שיש מדינות כמו שוויץ וליכטנשטיין ולוקסמבורג שלא הייתה זכות הצבעה, אני יודע שלא היה שם שוויון. רגע, חברים. אני לא יכול לשנות את ההיסטוריה, אני רוצה שעכשיו יהיה שוויון. אחרי המגילה היא לא יכולה להיות חוקה של מדינה. סליחה, שנייה. הבעיה היא, המגילה היא מדהימה. זכות ישראל. היא של כל מדינת ישראל, היא לא של ציבור מסוים כזה או אחר. היא לא חוקה. היא לזה, להתחיל להפוך אותה לחוקה, זה פטנט חדש. היא לא חוקה. תודה. אם את רוצה, אם את רוצה,